בסדרות נערכה היום אזכרה במלאת 13 שנים להירצחה של אלה אבוקסיס, זכרה לברכה. בשנת 2005 גוננה אלה, בת 17, על אחיה הקטן בזמן אזעקת צבע אדום. רקטת קסאם שהתפוצצה בסמוך להם גרמה לפציעתה האנושה של אלה, וכעבור כמה ימים היא מתה בבית החולים. יונתן אבוקסיס הוא אבא של אלה איתנו. יונתן, שלום. שלום. יונתן, 13 שנים בלי אלה, איך אתה רואה את מעשה הגבורה הזה שלה במרחק הזמן? אני קודם כל רוצה להזכיר שאנחנו כרגע נמצאים בערב ההזכרה, שבעצם זה הוקדם מהתאריך העברי של שבת להיום, שפה הגיעו כל מיני אנשים, גם ראש העיר היה פה, ודיברו על מעשה הגבורה של אלה. אנחנו גם אחרי 13 שנה, לא מפסיקים להתפעל מהמעשה שבעצם עשתה בתוך 5-10 שניות, להחליט שהיא הולכת לקפוץ ולגונן על אח שלה או על מישהו אחר שהיה נמצא איתה. זה קשה לתפוס את זה במחשבה שזה מה שהיא חושבת בכמה שניות האלה לעשות. יונתן, וההחלטה שלכם אז הייתה לא ליפול לתוך השכול, אלא להקים את משכן אלה, מקום שיביא לידי ביטוי את הערכים האלה שאלה הספיקה לממש בחייה הקצרים, המסירות הזאת שראינו גם במעשה הזה שהיא עשתה. נכון, אלה הייתה לה נפש של נתינה ושל מסירות, של קירוב לבבות, של אהבת הזולת, ובאמת הדבר הראשון במהלך השיבה שראש הממשלה שלה זה אריק שרון זכרונו לברכה הגיע לנחם אותנו, מיד אמרתי לו, תשמע, צריך להקים פה מועדון נוער, מועדון חברתי, משהו שימשיך את מה שהם גדעו בעצם מאלה, את מה שרצתה לעשות והיא לא הספיקה. אז ספר מה קורה שם בבית הזה, במשכן הזה, מה מתרחש שם כל יום? בבית הזה זה מתחיל קודם כל מילדים קטנים שבאים לעשות פה שיעורי עזר ובאים לעשות פה תלמוד תורה. כן. מגיעים לפה תלמידים מבתי ספר מכל הארץ, שגם אחרי 13 שנה זוכרים את אלה ורוצים לבוא לשמוע את סיפור הגבורה שלה. מגיעים לפה חיילים מהקורסים השונים, אם זה מקורסים של הגנה אווירית, של כיפת ברזל, של פיקוד העורף, שבאים לראות פה על החיים בשדרות ולשמוע על מעשה הגבורה של אלה, והם לא מוותרים לי. מגיעים לפה כמעט כל חודש, חודשיים, קבוצה אחרת של סיום קורס או באמצע הקורס, הם אומרים לי, זה רשום לנו בתוך התוכנית של הקורס שאנחנו חייבים להגיע אליך לשמור את הסיפור גבורה. וזה ממלא אותך בהרבה מאוד גאווה, לצד הכאב כמובן. כן, אנחנו גם כואבים את הסתלקותה של אלה בדרך כזאת לא שגרתית ובגיל כזה צעיר, אבל אנחנו התחייבנו להמשיך את המורשת שלה. אנחנו התחייבנו לא לשקוע בתוך האבל, אלא לקחת את הדברים של אלה, לקחת את מעשה הגבורה שלה, ולהניף אותו ולספר אותו, וזה כל כך מחמם אותנו, שאחרי 13 שנה אנשים גם מהארץ, גם מהעולם, זוכרים את מעשה הגבורה של אלה, וזוכרים את הלב הגדול שהיה לה, ואת אהבת האדם, וזה נותן לנו כוחות להמשיך קדימה. יונתן אבוקסיס, אבא של אלה, תודה רבה לך על השיחה הזאת, יונתן. תודה. תודה, וערב טוב.